ועכשיו נמצא איתנו דוקטור זאב פרידמן, מנכ"ל המשרד הישראלי לאפוטרופסות, הקרן לטיפול בחסויים. שלום לך. שלום. ואיתך אנחנו נשוחח דווקא על הסדרי ראייה של קשישים עם ילדיהם. אנחנו בדרך כלל מדברים על תופעה של אפוטרופוס שמדבר על הסדרי ראייה בסכסוכי גירושין, נכון? נכון. אבל פה אנחנו מדברים על תופעה הפוכה. מה זה אומר בעצם? תראי, באופן טבעי, הורים דואגים לילדיהם במעגלי החיים, הם אפוטרופסים של ילדיהם עד גיל 18, ולאחר מכן גם ההורים תמיד דואגים לילדים שלהם, שמתחתנים ואחר כך דירות ולכל החיים. כאשר הם מגיעים לגיל זקנה, ולצערנו הרב ישנם אנשים שהם אל תשליכני לעת זקנה, שגופם בוגד בהם, או לא עלינו דמנטים, או עלולים ליפול קורבן לניצול כספי, כלכלי, גופני, רכושי וכיוצא בזה. קורה שהורה יכול לגדל 10 ילדים, 10 ילדים לא יכולים לגדל אבא, לדאוג להם, ואני מדבר על דוגמה רק עכשיו לפני שבוע, דוגמה שיש לנו במרכז שלנו, שאמור להגן על האנשים האלה, של אישה שמדרומה בדרום, שגידלה את ילדיה ממש, מה שנקרא ב10 אצבעות. ועל מה מסתכסכים? על מה רבים? על כסף, על רכוש, ועל חשבון ההורים. אז אנחנו כאן צריכים להתערב. עכשיו, מתי אנחנו נכנסים? כאשר יש חשש לפגיעה באדם, ואין מישהו טבעי במשפחה שידאג לו, ואין לו caregiver, ולכן מפקיעים מה שנקרא את האחריות ואת הסמכות לטובת אפוטרופוס ציבורי. אבל איך אתם בכלל יודעים על המקרה הפרטי הזה בדרום הארץ? איך אנחנו יודעים על המקרה? בעצם התהליך שלנו הוא כזה, הוא מתחיל בקהילה, הוא מתחיל בשירותי הרווחה. שירותי הרווחה ב-267 רשויות בארץ. ישנם שירותים חברתיים, עובדים סוציאליים, פקידי סעד לנושא הזה, והם אמורים לאתר, הם אמורים לעשות את האנמנזה, את הדיאגנוזה, להכין תזכיר, זה עובר ליועצים המשפטיים של משרד הרווחה, ומשם לבית המשפט לענייני משפחה. באופן טבעי ממנים אפוטרופוס מהמשפחה. קורה שאין משפחה, או שיש משפחה שאינה מסוגלת, או משפחה שעלולה לסכן. אני בטוח שבנקודת הזמן שאנחנו מדברים היום, יש לא מעט אנשים במדינת ישראל שהם זרוקים ממש לגורלם, פשוט מאוד, ואין מי שדואג להם. מדוע? בגלל שהרשויות אין להם מספיק כוח אדם, הם לא מסוגלים להגיע. ולכן אני פונה כאן תמיד, בכל מקום לחברה האזרחית, אני פונה לכל אחד מאיתנו, לגלות פשוט אזרחות וערנות ואחריות, ואם אנחנו רואים שכן שלנו, או רואים מישהו ברחוב שלנו, או שומעים, להתייחס לדברים האלה ברצינות, לא לומר, זה בעיה של מישהו אחר. אנחנו צריכים לגלות סולידריות וערבות הדדית. אנחנו מדברים, אתה מדבר כרגע על נושא של אולי קשיש ערירי, שאין לו אח ורע, ובאמת אנחנו דורשים לעזרת הציבור. אבל בואו נדבר קצת באמת על סכסוכים תוך משפחתיים, שפה אנחנו באמת רואים על איזשהו סוג של סכסוך בין ילדים, בינם לבין עצמם, לבין אותו הורה קשיש. דיברת על כל מיני אינטרסים שיכולים להיות. אולי תרחיב קצת בנושא הזה, על איזה אינטרסים אתה מדבר? האינטרסים, כפי שאמרתי קודם, הם בדרך כלל על רכוש. זאת אומרת, יכול להיות מצב, למשל, שיש קשיש, שאנחנו רוצים למנף אותו מבחינה כלכלית, לרווחתו, ל-well-being שלו, ויש נניח דירה, ואפשר לממש אותה, כדי שיהיה לו בחייו, שהוא יוכל ליהנות. לא, הילדים לא מוכנים, למה הם שומרים את זה לירושה? הם מפחדים, והם יעשו את כל המניפולציות וכל הדרכים כדי פשוט מאוד לא לממש את העניין. ואתם בכוחכם לכפות את מימוש הנכס? אנחנו בהחלט, יש לנו את הסמכות, אנחנו יכולים כאן דרך המערכת המשפטית שלנו, שהיא מאוד מגוונת, מאוד ענפה, בפירוש לעשות, בגלל שמה שמעניין אותנו זה רק להגן על האדם, על החסוי. קיבלנו את המנדט, אנחנו עושים את זה כשליחות חברתית, באופן מקצועי, ולעשות את זה מהר ככל שאפשר. ומה באמת אתם עושים בבית משפט? יש נקרא לי דרככם כזה מקרה, שבאמת אחד מהאחים מנסה למנף משהו כלכלי. איך אתם בעצם פותרים את זה? אז תראו, קודם כל, תמיד נכון להידבר ולהסביר. היה מקרה בבית המשפט בראשון לציון, שהשופטת, זה היה לפני ראש השנה, שהשופטת קראה לכל האנשים, זה היה חסוי שלהם, אמרו, תגיד, אתם לא מתביישים לפני ראש השנה? אתם ככה מתנהגים לאבא שלכם? אתם לא מסוגלים לגמור את העניינים? ופתאום קרה משהו, ופתאום נוצרה איזה מה שנקרא, עשו איזה מעין שלום בית והסדירו את העניינים. זאת אומרת, קודם כל צריך לדבר ולקיים את הדיאלוג ולעשות, כי נקרא לזה את הגישור פישור, טרם מה שנקרא הכרעה משפטית. אבל אם אין ברירה, אז יש הכרעה משפטית. אנחנו בהחלט מביאים את כל ההמלצות לבית המשפט. יש לפעמים שאנחנו רואים מקרים שבהם אחד מהצדדים, לא רק שהוא אולי מנסה למנף כל מיני זכויות כלכליות, הוא לא גם ממדר
את הבני משפחה האחרים מלראות את אותו קשיש. תמיד אנחנו מדברים על הסדרי ראייה של הילדים עם ההורים, פתאום אנחנו מדברים על הסדרי ראייה עם ההורים. איך אנחנו פותרים את זה? נכון, תראו, אנחנו לא יכולים לכפות, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לכפות ילד... אבל אם יש מישהו שרוצה לראות, ואחד אז אם יש ילד, אז אנחנו מנסים, בפירוש, והיו לנו מקרים וישנם מקרים כאלה, שאנחנו באמת מנסים באמת להסדיר עם בן משפחה, מה שנקרא, בכל משפחה, גם יש 10 ילדים, מזהים בן משפחה שהוא מה שנקרא caregiver, הוא רוצה, הוא לא יכול להתמנות כאפוטרופוס בגלל שהאחים האחרים לא מסכימים, לכן מינו אותנו. אבל לבקר ולהיות נגיש ולהיות איתנו בקשר ולעשות תאום איתנו וכל הדברים האלה, בהחלט זה קורה. זאת בעצם המגמה, אבל לא תמיד זה קורה. יש גורמים טיפוליים? יש גורמים, קודם כל אנחנו לא פועלים לבד. אנחנו פועלים עם שירותי הרווחה, אנחנו פועלים גם במקרים מסוימים עם שירותי בריאות הנפש אם צריך, עם הרופאי המשפחה, עם כל הגורמים, הרשויות בקהילה, כדי ליצור באמת את הקואליציה הזאת, כדי להשפיע ובאמת להגן על הקשיש, להגן על זכויותיו ולתת לו באמת את ה-well-being המגיע לו. ובזה נאחל לכם הצלחה, שתצליחו לשמור על כל קשיש שזקוק לכך כאן בארץ. תודה רבה דוקטור פרידמן שהיית פה היום. תודה רבה.